ערב טוב קהל נכבד, אני מאוד שמח לראות את כולכם כאן הערב, אורחים יקרים ואורחות כמובן. שמי רפי אבירם ואני מנהל של מרכז אדמונד ולילי ספרה למדעי המוח באוניברסיטה העברית. המרכז שמח לקיים את אירועי שבוע האומנות והמוח, זו השנה השביעית, וכל זאת במסגרת שבוע המודעות למוח הבינלאומי, שזה שבוע בכל העולם, שנועד כדי להגביר את המודעות ולספר את סיפור מחקרי המוח. במסגרת השבוע שאנחנו מסיימים אותו היום, התחלנו אותו לפני שבוע, שמענו מגוון רחב של הרצאות וסרטים, גם בסינמטק, בעיקר בסינמטק בירושלים, אבל לא רק. אני חוזר, אני יכול לספר, יש פה קהל ירושלמי ברובו, אני מניח. אתמול בערב עשינו אירוע מקסים בבר, אבל לצעירים, ובמשך שעה וחצי הם שמעו הרצאות של צעירים בבר המפעל, וזה היה מרתק לשמוע ולראות את כל מגוון הגילאים שמגיע להרצאות כפי שאנחנו שומעים ועשינו במהלך אותו שבוע. גם ברחבת הסינמטק היו לנו הרצאות של מדענים צעירים שלנו, ועדיין יש לנו תערוכה שנמשכת באכסדרת הסינמטק. היא נקראת מדעי המוח זה לא משחק ילדים, שיצרנו אותה בהשראתו של האמן חנוך פיבן, שיחד איתו יצרנו מגוון רחב של עבודות בתחום מדעי המוח. אם אתם מזדמנים לסינמטק, עד סוף החודש אנחנו נשמח לראות אתכם. לפני שאציג את המרצה הערב, אני מבקש להודות קודם כל לצוות קבוצת התיאטרון על האירוח שלהם כאן. תודה רבה, מגיע להם גם מחיאות כפיים. ולהיום בערב אני מבקש להזמין את פרופסור חרמונה סורק. פרופסור סורק היא בוגרת של האוניברסיטה העברית ובעלת תואר דוקטור מטעם מכון ויצמן. היא חוקרת במכון למדעי החיים על שם סילברמן ובמרכז אדמונד ולילי ספרה למדעי המוח. חרמונה היא זוכת פרס רפפורט לשנת 2015, ואני אומר באופן פומבי, למרות שזה כבר פורסם, חרמונה היא גם זוכת פרס קציר לשנת 2016. 17 כבר? כן, אוקיי. המחקרים שלה עוסקים בהשפעות מצבי לחץ לטווח ארוך במערכת העצבית, התנוונות ברקמות העצבים ובמחלות דלקתיות, וכן עוסקת במכניזם שבבסיסם של מחלות הקשורות במצבי לחץ, ומפתחת אסטרטגיה חדשנית אשר תקל על השלכותיהן של חוויות טראומטיות או מחלות דלקתיות. אני חושב שהיא תספר על זה טוב ממני. תודה רבה וערב טוב. וואו, האורות. אני רוצה להתרכז היום בנושא של פרויקט גנום האדם כתקווה חדשה לטיפול במחלות ניוון עצבי, במיוחד בהקשר של מחלת אלצהיימר ובפירוש בהקשר של אומנות. כדי להתאים לנושא של השבוע הזה. וכשאנחנו מדברים על מחלת אלצהיימר או מחלות ניוון עצבי אחרות, בעצם אנחנו מדברים על קלקול ברשת. יש פגיעה בהתקשרות בין תאי עצב, ויש לנו הרבה מאוד תאים כאלה, והרשת היא מאוד מורכבת ממעגלים שונים. תארו לעצמכם גם, תודה רבה. גם סלקום וגם פלאפון וכל הרשתות האלה מדברות אחת עם השנייה. באזורים במוח שהיום ניתן למפות אותם, גם בבן אדם חי, ושאנחנו מתחילים לקשר את הרגישויות למחלות האלה לשינויים גנטיים. אני רוצה לדבר על מה חדש בתחום, מה מתפתח, לאן אנחנו מתקדמים, וקצת גם על העבודה שלנו שנוגעת בעיקר בנושא של משפחת גנים חדשים שנקראים מיקרו-RNA, והתגלו רק ב-20 שנים האחרונות וכבר הופכים את העולם. אז מחלת אלצהיימר. אלואיזה אלצהיימר גילה את המחלה לפני 100 שנה. הייתה לו חולה בשם אוגוסטה דיטר, וישנם ראיונות כתובים שלו איתה, הוא שואל אותה, מה שמך? אוגוסטה.
מה הכתובת שלך? אוגוסטה. מה התאריך היום? אוגוסטה. היא לא ידעה להגיד שום דבר אחר. היא הייתה בת 51 כשהתמונה הזאת צולמה. עכשיו, זה היה דבר מאוד נדיר. תוחלת החיים לפני 100 שנה, בתחילת המאה ה-20 בארצות הברית, תוחלת חיים ממוצעת הייתה 49. אז כן, זה נכון שהיו אנשים זקנים, וחלק מהממוצע הזה נגרם מפני שהרבה תינוקות מתו בגיל מאוד צעיר, אבל עדיין לא היו הרבה אנשים שהגיעו לגיל שיהיה פגיע למחלת האלצהיימר. אז היום אנחנו יודעים שאחוז החולים הולך ועולה עם הגיל. הסיכון העיקרי במחלה הזאת הוא סיכון של גיל. אלצהיימר היה סרטט מכונן, המיקרוסקופים שלו היו כנראה, אני לא חושבת שהסטודנטים שלנו היו מתקרבים אליהם בכלל, אבל הוא צייר ציורים על הפתולוגיה שהוא ראה במוח בצורה מדהימה. אלה ציורים מקוריים שלו. והיום אנחנו יודעים שישנם שתי פגיעות בתאי העצב במוח של חולי אלצהיימר. האחת היא משקעים חלבוניים, של חלבון שנקרא חלבון אמילואידי, והשנייה היא קשרים של מה שנקרא tangles באנגלית, סיבוכים בתוך תאי העצב עצמם, המשקעים הם מבחוץ. העלות היא מטורפת. יש היום 47 מיליון חולים בעולם, ואני מעדכנת את השקף הזה בערך פעם בשבועיים, וכל פעם עולים המיליונים. ההשקעה של האנושות במחלה הזאת היא לא תתואר, קשה לתפוס. ולכן באמת יש החלטה עולמית לכוון הרבה מחקרים לכיוון של פתרון. מה שאני רוצה לדבר היום זה הטכנולוגיות החדשות שקיימות בתחום, התובנות החדשות שנבעו מהם, והגנים החדשים שאנחנו יודעים היום שקשורים. עכשיו, מישהו יכול להגיד לי, אבל מחלת אלצהיימר היא לא תורשתית. נכון שרק לגבי 5% מהחולים אנחנו יודעים איזו מוטציה גרמה למחלה. ב-95% מהמקרים אנחנו לא יודעים, אבל זה לא אומר שהמחלה לא תורשתית. למעשה, אני מפקפקת אם יש מחלה שאין לה היבט תורשתי. כשאנחנו אומרים מחלה איננה תורשתית, הכוונה היא שיש ככל הנראה הרבה שינויים קטנים בהרבה גנים שאנחנו עוד לא מכירים, וההשפעה המקבצית שלהם היא הסיכון למחלה. אז אנחנו גם לומדים על גנים חדשים. עכשיו, יש עוד אמונה שהופרכה בשנים האחרונות. כשאני הייתי סטודנטית היו אומרים, אנחנו נולדים עם כך וכך תאי עצב, ועם זה נצטרך להסתדר, כי אחרי הגיל ההתבגרות לא נולדים תאי עצב חדשים במוח האדם. לא נכון. היום אנחנו יודעים שבהחלט נולדים תאים חדשים, מתחלקים, וכולל דגימות מרקמת מוח מאנשים בני 70 ומעלה שהראו בבירור שאפשר לגרום לחלוקת תאים ולצמיחה שלהם. ואני רוצה להביא דוגמה מאזור מוח שמסומן פה בכתום, האזור שנקרא ההיפוקמפוס, המקום של הסוס, כי הוא נראה כמו הוקף. והנקודה החשובה בזה שנולדים תאים היא שלא מספיק שיוולדו תאים. זה שנוצר תא חדש זה לא אומר שהוא ישרוד. כדי שתא עצב ישרוד במוח, הוא צריך ליצור קשרים פיזיים עם הרשת שסמוכה אליו, להתחבר לתאים אחרים ולהיות פעיל. זאת אומרת שלבוא לערבים כאלה, לדבר עם אנשים, לקרוא ספרים, לאו דווקא לראות טלוויזיה וזהו, זה מנגנון חשוב כדי לשמור על הרשת העצבית ולעזור לתאים שנולדים שיהיו באמת פעילים. כך נראה המוח של חולי אלצהיימר, ואתם רואים מיד שבעצם חסרה רקמה. ההגדרה הרפואית תהיה איבוד מסת מוח. המוח הנורמלי מלא, החדרים הם קטנים, המוח החולה הוא מדולדל,
וחדרי המוח הם גדולים, ואם נגדיל את התאים במיקרוסקופיה עכשווית, אתם רואים גם את המשקעים מסביב, וגם את הסיבים, הטנגלס של המוח. המשקעים הם של חלבון שנקרא אמילואידי, הסיבים הם של חלבון שנקרא טאו. והגן האמילואידי ממוקם על כרומוזום 21. זה הגן הראשון שהתברר שיש לו קשר למחלת אלצהיימר. נשאים של מוטציות בגן הזה התגלו כנושאים מחלת אלצהיימר משפחתית שמועברת בתורשה ומתחילה בגיל מאוד צעיר, בערך 40-50. הגן נמצא על כרומוזום 21 וכל הנשאים של סינדרום דאון יש להם עודף של כרומוזום 21 והם כולם חולים במחלת אלצהיימר לפני גיל 40 והם מדרדרים הרבה יותר מהר מאנשים אחרים כי יש להם עודף של החלבון הזה. זאת אחת ההוכחות שהגן הזה באמת מעורב באופן פעיל בגרימת המחלה. עכשיו התעוררה השאלה איך יודעים אם בן אדם חולה אלצהיימר? והרבה שנים שוב היו אומרים, בעצם יודעים שלבן אדם הייתה מחלת אלצהיימר רק אחרי מות, כי אז אפשר לעשות פתולוגיה ולבדוק ברקמת המוח אם יש משקעים. ואז הצטבר, נערכו צוות של חוקרים מאוניברסיטת פיטסבורג, ופיתחו גלאי שאפשר להזריק אותו, והוא מגיע למוח, והוא נקשר למשקעים חלבוניים של החלבון האמילואידי. ואתם רואים שבמוח של חולי אלצהיימר הוא גורם לסימון מאוד חזק, לא אחיד, יש אזורים שהוא מצטבר יותר, אבל הרבה יותר חזק בהשוואה למוח הביקורת. אז היום בעצם ניתן לדעת אם למישהו יש מחלת אלצהיימר במיפוי מוח. בארץ, אני חושבת שהמכשיר הראשון הגיע רק לפני שנה לתל השומר. הרבה זמן משרד הבריאות התנגד שיביאו בכלל את הציוד לארץ, מפני שאם אין טיפול, אז בשביל מה לדעת של מישהו יש מחלת אלצהיימר. אז זה היה הנימוק, אני מקווה שהנימוק הזה נגמר. עכשיו, ברגע שאנחנו יודעים לסמן את החלבון, צריך להתייחס גם לגורמים אחרים. אז קודם כל מזריקים את החומר המסומן ובודקים את עוצמת הסימון. אחר כך משתמשים במבחנים פסיכולוגיים שנקרא המינימנטל טסט, שהוא מבחן שפותח בארצות הברית בשנת 74. והמפתחים היו מאוד חריפים, הם שלחו קלטת או סרט, אני לא יודעת אפילו מה השתמשו אז, לכל הקלינאים בתחום, לכל הנוירולוגים בארצות הברית. וככה הם הכניסו את המבחן הזה של אף אחד לא בטוח שהוא הכי טוב. אבל בזה השתמשו משנת 74 ואז משווים עד היום את התוצאות הפסיכולוגיות למינימנטל, ל-MMSE שנראה שם. אלמנט נוסף, כמובן, הוא הגיל. למשל, לדוגמה, ביפן הייתה איזושהי אשליה שליפנים אין מחלת אלצהיימר. באמת, אחרי מלחמת העולם השנייה, בסביבות 1950 וכזה, תוחלת החיים ביפן הייתה מאוד קצרה, 56, מפני שהם הברישו את האורז על אסבסט. והיפנים מתו ממחלות, מסרטן של מערכת העיכול. ברגע שהם שינו את התהליך הזה, תוחלת החיים קפצה ב-25 שנה, והיום יש הרבה מאוד אלצהיימר ביפן. למעשה במלונות יפניים, אם מישהו יוצא לו להיות, יש, במגירות יש חיתולים למבוגרים, כי הם מאוד מכבדים את הדור הבכיר והם נוסעים איתם. אז הגיל והג'נדר, לצערי, נשים יותר נוטות לחלות במחלת אלצהיימר מגברים, גם כשמתייחסים להבדל בתוחלת החיים. וכאשר הן חולות, הן מדרדרות יותר מהר מגברים, אז גם זה הוא גורם. כשמכניסים את כל הדוגמאות האלה למשוואה, אנחנו יכולים לקבל עוצמת סיכון ולדעת כמה החולה חולה. אבל אמרנו שבוע אומנות.
הנה יש לכם דוגמה מאתר ניו יורק טיימס של צייר ממקור הולנדי, ויליאם אוטרמולן, שחי בניו יורק וצייר סלף פורטרטס כל חייו, והוא חלה באלצהיימר. ושימו לב איך מ-96 דרך 98 עד 99 הוא איבד את היכולת לצייר עומק, לפרט פרטים בציור, והציורים נהיים גם קודרים מאוד מאוד עוצמתיים. בשלבים האלה התפשטות המשקעים נראית בציור האמצעי, בשורה האמצעית של הפתולוגיה, התפשטות הצבע הכחול היא התפשטות המשקעים, ואנחנו במעבדה בדקנו איזה גנים משנים את הפעילות, ומה שאתם יכולים לראות בסרטוט מימין זה שהגנים הראשונים שנפגעים הם אלה שאחראים למטאבוליזם, לפעילות האנרגטית בתאי העצב. מישהו יודע כמה, איזה אחוז מהאנרגיה שאנחנו צורכים המוח משתמש? לא, 20%, שזה גם נורא הרבה, אבל 20% במצב מנוחה, וזה לפחות מוכפל כשמפעילים את המוח. תלוי אולי באמת איזה מוח מפעילים, אבל אנחנו לא נריב על זה. השלב השני זה, אנחנו רואים כבר התפשטות לפגיעה בגנים בגרעין התאים, ובשלב השלישי הפגיעה היא ממש נרחבת, וכל הגנים מראים הבדלים גדולים בפעילות. אבל האומנות הגרפית היא רק אומנות אחת. בואו נראה מה קורה כשמפעילים את המוח בהפעלה מוזיקלית. אז פה יש לכם דוגמה של מיפוי מוח של המתופף של הגרייטפול דד. ושימו לב כמה אזורים במוח, בקליפת המוח, מופעלים כשהאיש הזה מנגן. שזה די מפתיע. אז למעשה, מוזיקה מפעילה המון אזורים במוח. ואתם יודעים, שאני הייתי ילדה, היה לנו שכן שהיה פעם זמר אופרה באירופה, והוא עלה לארץ, ועברו הרבה שנים, והוא חלה, והוא לא היה מסוגל להגיד משפט אחד, אבל הוא היה שר אריות יפהפיות. המוזיקה נשמרה אצלו. היות וזכרתי את זה, והיות ויש לנו שבוע המוח, הלכתי לחפש מה יודעים היום על הקשר בין פעילות המוח ומחלת האלצהיימר. אז קודם כל, תראו שהמוח שלנו מפעיל הרבה יותר אזורים כשאנחנו שומעים מוזיקה שמוכרת לנו בהשוואה למוזיקה חדשה. כמובן האזורים האדומים זה האזורים המופעלים, ואתם רואים פה מיפוי של פעילויות במוח, ובאמת כשאנחנו שומעים משהו שאנחנו זוכרים, אנחנו מגיבים יותר. זה אנשים בריאים. כשאנחנו מסתכלים על צורת ההפעלה, כשאנחנו שואלים איך אנחנו מגיבים לקצב, איך אנחנו מגיבים לעוצמה, אזורים שונים במוח מגיבים לכל סוגי הפעילות המוזיקלית. עכשיו אנחנו הרי יודעים לראות איפה יש במוח החי משקעים. אז אנחנו יכולים להשוות מה קורה מצד אחד לפעילות של המוח, פעילות מטבולית, מצד שני לאזורים שיש בהם משקעים, מצד שלישי, מה קורה עם האזורים שמגיבים למוזיקה. וזה ממש מאמר מהשנה. אתם רואים למעלה, האזור האדום הקטן זה אזור מוזיקלי, ואנחנו יכולים להסתכל על שינויים, איבוד מסת מוח, זה השורה השנייה מלמעלה, על הפרעות מטבוליות ועל המשקעים האמילואידיים למטה. והאזור הפעיל במוזיקה הוא באמת נפגע אחרון. אז מה שאני זכרתי בתור ילדה, היום מוכח בשיטות הכי מתקדמות, ואולי הפעלה מוזיקלית גם יכולה לעכב את ההידרדרות, ויש היום תוכנית משותפת באקדמיה למוזיקה ובאוניברסיטה שמנסה את גישת הטיפול החדשה הזאת. אנחנו עוברים לסיפור אחר, שגם הוא נשמע כמו אגדה, אבל כל מילה אמת. הסיפור הזה הוא סיפור על איסלנד. באיסלנד חיים פחות מחצי מיליון איש, למעשה 340 אלף נדמה לי.
הם נשלחו לשם לפני 1,000 שנה על ידי מלך שוודיה, כדי לכרות את המחצבים שהוא היה צריך לתעשיית המתכות. ובמשך 1,000 שנה אוכלוסייה קטנה חיה באיסלנד, התחתנה בתוך עצמה, שמרה את כל הרשומות המשפחתיות, מי נולד ומתי הוא מת וממה הוא מת ועם מי הוא התחתן. ובאיסלנד DNA של האזרחים שייך למדינה, הוא משאב לאומי. הם העבירו חוק בפרלמנט שאומר את זה. והמדינה כמדינה הקימה חברה בשם Decode Genetics. זה הכל התחיל מזה שנשיא איסלנד למד בניו יורק, ובאוניברסיטת קולומביה הוא פגש יזם שהבין פתאום את ההרכב של אוכלוסיית איסלנד, והוא אמר לו, יש לך משאב לאומי מדהים. אתה יכול להשוות בין ה-DNA של האזרחים לרקורד הקליני שלהם, להיסטוריה המשפחתית שלהם. והסיפור הזה התחיל, הם מיפו את הגנים של כ-150,000 איש, ומצאו מוטציה שמגינה מפני מחלת האלצהיימר. המדהים הוא, המוטציה הזאת נראית למטה בכרומוזום, הציור הוא של הכרומוזום, והאזור החום הוא האזור של המוטציה. אותה חומצה אמינית, אותו אבן בניין של החלבון האמילואידי, יכולה להשתנות לצורה אחת לגרום למחלה, ובצורה אחרת להגן מפניה. האיש שבתמונה שמו ברט דה סטרופר, הוא חוקר, רופא חוקר מבלגיה, הוא יבוא בחודש הבא, בתחילת החודש הבא יש לנו כינוס על מדעי המוח המולקולריים במרכז המוח, והוא יהיה אחד מהמרצים. והוא כתב את הסקירה על המוטציה הזאת שהתפרסמה בנייצ'ר לפני 5 שנים, והיפה הוא שהקיפול של החלבון משתנה כתוצאה משינוי של אבן בניין אחת. עכשיו, לזה יש חשיבות עצומה, כי בעצם זה אומר שאם נגלה תרופה שתקפל את החלבון באותה צורה, ייתכן יהיה לגרום להגנה. ואני משוכנעת שאחרי שהמאמר פורסם והזכויות נשמרו, יושבים היום חוקרים במעבדות האלה באיסלנד או בניו יורק, ומנסים בדיוק למצוא תרופה כזאת. זאת אומרת, יש קשר ברור בין מחקרים גנטיים והסיכוי לפתח תרופות חדשות. אנחנו ממשיכים על אומנות ומוח. מישהו מכם בוודאי ראה את הסרט הזה, שבו ג'וליאן מור משחקת פילולוגית, מומחית לשפות, שבגיל צעיר מתחילה לשכוח מילים ויכולה באלצהיימר. הסרט היה יפה, השחקנית נהדרת, למעשה התהליך הוא הפוך, ידיעה של שפות מגינה מפני אלצהיימר. ולמעשה היום אנחנו יודעים שיש גיל פריצת המחלה הוא יותר מאוחר ככל שיודעים יותר שפות. וזה שוב חוזר לנקודה של להפעיל תאי עצב במוח חשוב לא פחות מאשר לייצר אותם. יש עוד אנקדוטה שקשורה לזה, שהיא מתארת את העושר המילים של אגתה כריסטי, שכתבה רומנים, אני חושבת 89 רומנים, במשך 70 שנה, ומישהו התיישב ובדק את עושר הווקביולרי שלה מהסדרה הראשונה של 10 הספרים עד הסדרה האחרונה, ירידה פי 4. עכשיו, יש כמובן ויכוחים, אנשים אומרים, היא התחילה לכתוב בשנות ה-20 של המאה ה-20, והאנגלית הייתה הרבה יותר עשירה, כי השתמשו בה הרבה פחות אנשים. וכשהיא סיימה לכתוב, היא כתבה לקהל רחב בכל העולם, שאוצר המילים שלו הוא הרבה יותר מוגבל. יכול להיות שחלק לפחות מזה הוא בכוונה. אבל חלק גדול יכול לשקף ירידה באושר אוצר המילים עם הגיל, ואולי גם כתוצאה מהתחלה של תהליכי דמנציה. אז חוקרים את זה. מה חוקרים? ישנו ארגון בינלאומי שנקרא אניגמה, והבאתי פה את התמונה של השחקן ששיחק את בדיוק, את הסיפור של אניגמה, וכמובן שאניגמה זה
כל מיני ראשי תיבות מאוד מורכבים, אבל ברור למה כיוונו החוקרים. ומה שהם אומרים זה, בואו ננסה לחבר מידע גנטי עם התובנה של האנשים. אבל אנחנו צריכים לעשות את זה על סמך מיפוי מוח. ואנחנו לא ניגע באף מחקר שיש בו פחות מ-10,000 דגימות. זה כבר אומר שמדינת ישראל לא שייכת, כי אין פה מחקרים בגודל כזה, אבל יש 127 מדינות אחרות שחברות בקונסורציום הזה, ואני הבאתי לכם דוגמה של מחקר שהם עשו לאחרונה. הם לקחו קבוצה של אנשים בריאים, קבוצה של אנשים עם minor cognitive impairment, מישהו שלא זוכר איפה המפתחות ושכח את המשקפיים, והוא לא יודע אם הוא קיבל את הגז וכזה, ואנשים שיש להם אלצהיימר. ומה שהם עשו זה הם שילבו גישות מחקריות שונות, שאולי זה מאפיין יותר מכל את המחקר במאה ה-21, שילוב של גישות טכנולוגיות שונות. הם לקחו magnetic resonance imaging, מיפוי מוח, והם שילבו את זה עם מיפוי גנומי של כל ההבדלים בין דגימות ה-DNA של האנשים שנבדקים. ואתם יודעים שכולנו, כולנו אחים, כולנו קרובים, אבל כל אחד מאיתנו יש לו DNA אחר. למעשה, כשלימדתי מבוא לביולוגיה מולקולרית, אחד התרגילים היה על זוג צעיר שהתחתן, ונולד להם ילד, והוא פשוט מושלם, הוא נפלא, לא יכול להיות יותר טוב. כל מה שהם רוצים זה עוד ילד בדיוק כזה. והשאלה הייתה כמה פעמים הם צריכים לנסות. בערך 10 מיליון פעם, מה שלא ממש פרקטי. אז כל אחד מאיתנו יש לו DNA אחר, וישנם מאגרים של שינויים בגנום שלא נקראים מוטציות, כי הם יכולים להופיע ב-20% מהאוכלוסייה, ב-40% מהאוכלוסייה. ויש לנו כחצי מיליון שינויים גנומיים כאלה שאפשר למפות אותם, להשתמש בהם כדגלים, ולראות מה שונה בין האנשים האלה, האלה והאלה. את זה עושים על שבבים, שנראים כמו זכוכית של מיקרוסקופ, מטפטפים עליהם DNA של הנבדק, ומסמנים את כל האזורים ששונים בגנום. ובמחקר הזה נמצאו 5 גנים, ששינויים בהם מקצרים את זמן ההזדקנות של ההיפוקמפוס, אותו אזור שדיברנו עליו קודם. כל אחד בכ-4 שנים. עכשיו תראו לכם מישהו שנושא את כל 5 הגנים האלה, הוא יזדקן 20 שנה יותר מהר משימון פרס, לדוגמה, או כאלה. אז ישנם הבדלים אינדיבידואליים בין אנשים, וברגע שמוצאים מי הגנים שקובעים את זה, גם זה יכול להוביל, כמובן, לפיתוח תרופות שאולי ימנעו את ההידרדרות המואצת אצל אלה שפגיעים. ועכשיו אנחנו עוברים למה קורה באמת היום. זה רוג'ר ניץ', הוא ידיד שלנו, הוא חוקר בשוויץ, בציריך. והוא עובד כבר 25 שנה על פיתוח חיסון למחלת אלצהיימר. הוא לא הראשון, למעשה התיאוריה הראשונה בעולם שאפשר לחסן נגד החלבון האמילואידי ועל ידי זה לפתור את בעיית מחלת אלצהיימר, התחילה באוניברסיטת תל אביב. חוקרת בשם בקה סלומון, רשמה אפילו פטנט. לא היו לה תוצאות, אבל הרעיון היה והוא הוגן חוקית. ואז קמה חברה בארצות הברית שהחליטה לבדוק את הנושא הזה, והזריקה לעכברים מהונדסים עם משקעים במוח, הזריקה נוגדנים לחלבון האמילואידי, והראתה שאפשר לנקות את המוח מהמשקעים. והחברה הזאת נקראה אלן, והם מיד קיבלו אישור להתחיל ניסיונות בבני אדם, אלא שאז 6 אנשים מתו מדלקת מוח חריפה. אז מיד הפסיקו את הפיתוח, והיום השאלה היא איך אפשר לייצר נוגדנים שיעבדו, אבל לא יהיו מסוכנים, שזה כמובן השאלה בפיתוח תרופות. ורוג'ר ניץ' אמר שני דברים. קודם כל, כשהחברה היא עבדה, עוד אי אפשר היה למפות את המוח ולראות אם זה בן אדם עם משקעים. ויכול להיות שטיפלו בכלל באנשים שלא היו להם משקעים במוח. שנית, פיתחו את הנסיוב לחיסון בתאים מעכברים. והיום אנחנו יכולים לקחת תאים מבני אדם, רקמת אור,
להסב אותם לתאים של מערכת החיסון ולייצר נוגדנים שיהיו נוגדנים ממקור אנושי ולכן יהיו פחות מסוכנים. והוא פיתח את הנוגדנים האלה 20 שנה. ובסופו של דבר התחיל לעבוד עם חברה, שהחברה נקראת אימיונוג'ן, שהחברה שהוא הקים, והם עובדים עם חברה יותר גדולה שנקראת ביוג'ן, והם בדקו את הנסיוב הזה ב-1300 איש, שכולם עברו מיפוי מוח וכולם עברו מיני מנטל, וכולם קיבלו את החיסון שנה וחצי. ואחרי שנה וחצי פתחו את הנתונים, והסתבר שיש גם האטה של הצטברות המשקעים, וגם האטה של ההידרדרות התבונית, והוא הרצה על זה בכינוס על מחלת אלצהיימר, שמתקיים פעם ב... נדמה לי שנתיים, אז זה היה לפני שנתיים בניצה, ואני הייתי שם ופתאום הטלפון שלי רוטט, אני יוצאת החוצה, שלום גברת, מדברים מערוץ 10, את יכולה לבוא היום, יש גילוי חדש על מחלת האלצהיימר. אמרתי, סליחה, אני בהרצאה, אני לא יכולה להגיע. אבל זה סיפור שכולם מתרגשים ממנו, והשאלה היא איך השלבים הבאים בפיתוח התרופה יצליחו, שזה הגדלת המנעד, יותר חולים, יותר זמן, יותר בדיקות. ופה אנחנו מדברים על איש אחר, אציו ג'קוביני, הוא חוקר אלצהיימר המון שנים, והוא כתב סקירה לא מזמן, זה עדיין ב-2013, תכף נגיע ממש למחר בבוקר. והוא אמר, מלבד החלבון האמילואידי, יש חלבון בשם טאו, שהוא יוצר את הטנגלס. והסימפטומים יתחילו כשהמשקע האמילואידי ייצור את הטנגלס מחלבון טאו. אז בעצם צריך לפתח חיסון נגד טאו ולא נגד החלבון האמילואידי. והאמילואיד באמת הוכח. ונסיוב נגד חלבון טאו פותח, תשימו לב פה לתאריך, שזה כבר מדצמבר 2016, ממש לא מזמן. זה סוון וינבלט מקרולינסקה אינסטיטוט משוודיה, שמדווח על ההתחלה של הצלחה גם בנסיוב חיסון נגד חלבון טאו. אז יש כבר יותר מגן אחד, יותר מגישה אחת, ולפחות שניים מהחיסונים שנמצאים היום בפיתוח, יש סיכויים שיגיעו להצלחה, נקווה בשבילם. מה קורה היום? החולים היום מקבלים תרופה לעכב חלבון, שנקרא אצטיל קולינסטרז, וזה חלבון שאנחנו בודדנו את הגן עבורו מבני אדם, והחלבון הזה מפרק שליח עצבי בשם אצטיל חולין, והתאים שמייצרים אצטיל חולין הם הראשונים שנפגעים במחלת אלצהיימר. באוניברסיטה העברית עובדת מרתה רוזין ויינשטוק, שזכתה לעבודה שלה בפרס ישראל, והיא פיתחה תרופה שמעכבת את החלבון הזה. ואת התרופה הזאת מקבלים היום כל חולי אלצהיימר בעולם. ישנם ארבע תרופות מובילות מארבע חברות, זאת, אחת מהן זה התרופה שפותחה בירושלים, וכל החולים בעולם מקבלים את התרופה הזאת. שזה נשמע נהדר, אבל כולם מקבלים את התרופה באותו מינון, לפי אלמנט אחד, לפי מה קובעים מינון של תרופה? רק משקל גוף, אף אחד לא מסתכל אם זה גבר או אישה. למשל. ואז אנחנו שואלים, מה יקרה לאנשים שרמת החלבון במוח שלהם היא לא תקינה בגלל הבדלים גנומיים? אז פה אני חוזרת לדבר על הגנים שאנחנו עובדים עליהם. שימו לב, במסלול של ביטוי גנים יש לנו DNA שיוצר RNA וממנו מתורגם חלבון. והיום אנחנו יודעים שיש מיקרו-RNA, זה הגנים הקטנים האלה שעדיין מתפתחים, שעדיין מתעצבים, ששונים בגנום שלנו מכל החיות האחרות. ובעצם האינטראקציה בין הגנים האלה והגנים שמייצרים חלבונים, היא קריטית לביטוי חלבונים, משמשת כאילו רמזור לבקר את התנועה. אז מה יקרה לאנשים? שיש להם מוטציות שמונעות קישור של מיקרו-RNA. זה דבר שבכלל לא יכולנו לצפות עד לפני 20 שנה.
והנה מצאנו מוטציה כזאת, או שינוי כזה. 17% מהאוכלוסייה בארץ נשאים של השינוי הזה. והוא מונע מיקרו-RNA מלהתקשר עם החלבון שמעכבים אותו בתרופות אלצהיימר. לא סתם הוא מונע, המיקרו-RNA הזה הולך ומחפש לו אתרים אחרים. זאת אומרת שהוא עושה שינוי אפקט שלם של השפעה על המון גנים, בעצם אפקט דומינו. אז יש לנו פה אפקט דומינו, והשאלה היא, איך אנחנו נבין מה הוא עושה? עכשיו, זה אריק קנדל, שהוא אחד מהגיבורים הגדולים שלי, לא רק שלי. הוא חתן פרס נובל, הוא פסיכיאטר מווינה, שברח מווינה לארצות הברית וחי שם. והוא שנים כבר טוען, הוא אחד מהחלוצים של מדעי המוח המולקולריים, הוא שנים טוען שהפסיכיאטריה יהיה לה עתיד רק כשהיא תתחבר לגנטיקה. קצת מזה דיברנו. אז הלכנו ושאלנו, מה קורה לנשאים של השינוי הגנומי הזה? שינוי באבן בניין אחת מ-4 ביליון. והאנשים האלה יש להם יותר מדי אצטיל קולין אסטרז בדם. 34% מהאוכלוסייה באפריקה הם נשאים של השינוי הזה. בקוקייז'נס, נון-ג'וז, 4%. אנחנו באמצע, 17% מהאנשים בארץ. הנשאים יש להם נטייה לחרדה, יש להם נטייה לעלייה בלחץ דם, יש להם 40% יותר מהחלבון שמשמש אתר לתרופה. זאת אומרת, מסתובבים המון אנשים שהסיכוי שלהם להגיב לתרופה הוא לא טוב, פשוט מפני שיש להם יותר מדי חלבון במוח. לזה אנחנו קוראים רפואה מותאמת אישית. בעצם צריך לקבוע כמה תרופה אתה צריך, לא לפי משקל הגוף, אלא לפי אינטראקציה בין משקל הגוף, הג'נדר, גבר או אישה, וה-DNA. ואני מקווה שמהר מאוד נגיע לתקופה כזאת. אז בואו נסתכל טיפה על מיקרו-RNA. המיקרו-RNA הזה, הכתום הוא המיקרו-RNA, והירוק הוא הגן שהוא מפקח עליו, וזאת מור חנן, שהיא סטודנטית במעבדה, ואם אנחנו מפעילים תהליך סטרסוגני על עכבר, אנחנו נותנים לו שוק חשמלי קטן, הוא משנה את רמת המיקרו-RNA, ואנחנו יכולים להראות שאנחנו, המיקרו-RNA הזה בולם את ההידרדרות התבונית כתוצאה ממצבים מלחיצים. אנחנו יודעים שאנחנו בלחץ, אנחנו עושים הרבה טעויות בשיקול דעת. ואם אנחנו נשנה את המיקרו-RNA הזה, נעלה אותו, אנחנו נוכל לבלום את הטעויות האלה. אז אפשר לייצר תרופה נגד מיקרו-RNA, היות וכל כך קטן, אפשר לייצר תרופה על בסיס DNA. וזה אחת התקוות לפרמקולוגיית העתיד, שבמקום לעבוד שנים על פיתוח מולקולה קטנה, נכניס את הרצף למכונה, נלחץ על כפתור ותיוצר תרופה חדשה. מה קורה באלצהיימר? זאת גאולה חנין שעובדת על המיקרו-RNA הזה במעבדה. במחלת אלצהיימר המיקרו-RNA הזה כמעט נעלם. אז בעצם אתם רואים פה משהו שאולי, אולי אנחנו נקרא למחלת אלצהיימר, איבוד היכולת להגיב למצבי לחץ. וגם זה, אם מישהו פה מכיר חולים, זאת, זה אחד התופעות שפוגעות בהם. ואנחנו באמת רואים הקבלה בין השינויים האלה והשינויים במשקעים של החלבון האמילואידי במוח שלהם. עכשיו, המאמר הזה הוא ממרץ 2017, זאת אומרת, הוא בעצם מופיע ב-16 למרץ לפני 3 ימים, והוא שוב של אותו ברט דה סטרופר, ומה שהוא עשה, הוא אמר, הבעיה שלנו זה שמחלת אלצהיימר היא אופיינית לבני אדם, אולי פרימטים גדולים, אבל היא לא קיימת בעכברים. אז הוא הכין עכברים שהוא שילב בהם תאי גזע עצביים ממקור אדם. והוא עשה את זה עם תאים בריאים או תאים שיש בהם מוטציה שגורמת לטנגלס של חלבון טאו. ומה שהוא הראה זה שהמשקעים שנוצרים, אותו תא גזע התפתח במוח של העכבר ויצר תופעה שהיא דמוית אלצהיימר. אז יש לו, בוא נאמר, מודל הרבה יותר מתאים, הרבה יותר נכון, לחקור איך אפשר לרפא את המחלה. אז יש פה טכנולוגיה חדשה,
הבנה חדשה, גנים חדשים. הוא בדק את התרופה הזאת כבר גם בעכברים וגם בקופים, מה שאומר, השלב הבא זה בני אדם. ה-Food and Drug Administration דורש בדיקה בשני יונקים שונים, רצוי אחד מהם פרימט, זאת אומרת קוף, כדי לאשר התחלה של בדיקה בבני אדם. ומה שהוא עשה זה הוא הזריק תרופה שמכוונת נגד הגן שמתבטא במוח של העכברים האלה. ואתם רואים בקו האדום שהעכברים המטופלים חיו הרבה יותר מהעכברים הלא מטופלים. וזה גם נכון לעכברים וגם נכון לקופים. אז מה היה לנו? קודם כל היה לנו אוסף של סטודנטים נורא מוכשרים. האוצר שלנו במדינת ישראל זה הדוקטורנטים, הם יוצאים מן הכלל. דיברנו על תובנות חדשות. אנחנו בעצם אומרים שמחלת אלצהיימר היא כאילו האצה של תגובות לחץ ותגובות הזדקנות. יש שתי תיאוריות בסיסיות בתובנה של מחלות כמו אלצהיימר. האחת אומרת, המוח שלנו הוא דבר נורא מורכב, המון חלקים, ואם הגיל מתקלקל פה משהו ושם משהו, כשמתקלקלים יותר מדי חלקים, המערכת קורסת, יש לנו מחלה נורודגנרטיבית. התיאוריה השנייה אומרת, כן, המוח שלנו נורא מורכב. נכון, אם הגיל מתקלקל משהו, אנחנו מפעילים מערכת תיקון. המיקרו-RNAs למשל הם מערכת תיקון. מתי תהיה מחלה נורודגנרטיבית? כשמערכת התיקון כושלת. אז זה ממקד אותנו במה אנחנו רוצים לתקן. ואת כל זה אנחנו כמובן נעשה על בסיס של personalized medicine, כי אנחנו היום יודעים שכל בן אדם הוא שונה מכל אחד אחר. טכנולוגיות חדשות, ראיתם שגנום האדם משנה ומיפוי מוח משנה, והשילוב שלהם הוא יוצר מהפכה אמיתית. והגנים החדשים שהתגלו מאפשרים תוכניות לחיסון, אנחנו כבר יודעים שחלק מסוגי הסרטן ניתנים לטיפול על ידי חיסון, למה לא מחלת אלצהיימר? ראינו אותי היום ברדיו ירושלים, ואמרו, ומה יהיה אז? אמרתי, אל תדאגו, תהיה מחלה אחרת, היא תפרוץ 10 שנים אחר כך, אבל לחוקרים יהיה מה לעשות. ואני רוצה לסיים בתודות גם לחולים שתרמו את הדגימות שמאפשרות לנו לעשות מחקר, גם לשותפים למחקר, חוקרים בסיסיים, חוקרים רפואיים, בעיקר לסטודנטים וחברי הצוות שעושים את העבודה, ולקרנות שמאפשרות מימון. ה-European Research Council זה ברכה אמיתית, מדינת ישראל משתתפת במחקר האירופי, וזה מאפשר גם תחרות עם קהל הרבה יותר רחב, וגם הערכה במתחווי זרוע, שזה גם כן מועיל במדינה קטנה. ואחרון חביב, וירג'יניה וולף אומרת ש- The vision of a novelist is both complex and specialized, ולדעתי זה בדיוק מתאר את העבודה של המדען, ותודה רבה לכם שהקשבתם.